שלום, וברוכים הבאים לעוד סרטון עם הוד ואורן על שחמט. היום נדבר על הפתיחה האיטלקית. במשחק לבן משחק, ה4, שחור משחק, ה5, לבן משחק, פרש ל-ו3, שחור משחק, פרש ג6, ואז לבן משחק. רץ ל-ג4. והנה קיבלנו את הפתיחה האיטלקית, ואז שחור משחק, פרש ל-ו6, ואז לבן התקפי, ואז הוא משחק, פרש ז5, מאיים בפרש מכה ו7, שזה בעצם מזלג למלכה ולצריח, והמלך לא יכול לקחת בגלל הרץ ששומר. ואז שחור משחק, ד5, להרוס ללבן את האלכסון של הרץ, כאן, ואז לבן משחק, ה מכה בד5, ואז שחור משחק, פרש מכה בד5, וזה לא נראה המצב הכי טוב לשחור. כי פרש מכה ו7 הקרבה, כי אם מלך מכה ו7, אז מלכה ל-ו3, שח. יש כמה אופציות, אנחנו נראה לכם שתיים. האופציה הכי גרועה שיש זה מלך ל-ז8, ממש תוקע את המלך בפינה. אז לבן ינצל את זה וישחק. מלכה מכה בד5, שחור יגיב, מלכה ל-ד מכה בד5, ואז לבן ישחק, רץ מכה ד5, ואז שחור ישחק, רץ ל-ה6, ההגנה היחידה, ואז לבן יעשה רץ מכה ה6. מת. איזה יופי, רק עם הרץ. אז הוא ישחק משהו אחר. שחור שיחק מלך ל-ה6, ולבן שיחק פרש ג3, ואז שחור שיחק, פרש ל-ה7, לבן שיחק, ד4, להתקיף את המלך כמה שיותר, שחור שיחק, ה מכה ד4, ואז לבן שיחק, מלכה ל-ה4, אקטיבי ביותר, ואז שחור משחק, מלך ל-ד7, שזה אופציה גם טובה, ואז פשוט אפשר להכות את הפרש, כי יש מלא התקפה ושחור לא ירצה את זה. יש רק מגן אחד שהוא הפרש. אז אז שחור ניסה לשחק מלך ל-ד6, חשב שהוא מגן גם עם המלך, גם עם המלכה וגם עם הפרש, אבל המלך הוא כלי יותר חשוב מהמלכה, אז פשוט לבן שיחק פרש מכה ד5, שחור שיחק פרש מכה ד5, חשב שהוא יכול לא להפסיד, ואז לבן שיחק, מלכה מכה ד5, ואז שחור שיחק את האופציה שיש לו, מלך ל-ה7 כי הוא לא יכל להכות את המלכה, יש רץ, ואז למכה האחרונה של המשחק, רץ ל-ז5, למלך יש מקום אחד ללכת. שח מלכה גם, למלך יש מקום אחד ללכת שהוא ה8, ופשוט מלכה מכה ד8. אגב, יש גם מלכה ל-ו7, מת. מקווים שנהנתם, ביי.